קוראת מכה, קוראת צער, מגיע צער גדול, ואדם בצרה שלו, בצער שלו, בורח. לאיזה מקום מבטחים? אתה יודע מה המהות של הצער, של הצרה? למבטחים. מה המבטחים הכי גדולים? לקדוש ברוך הוא. סתם הפלתי לך צער, אתה חושב? לא סתם. אני אוהב אותך. נכון, אתה חטאת, אתה משלם על החטא שלך. אתה פשעת, אתה משלם על הפשע שלך. נכון. לא משנה על מה חטאת. אבל עצם זה שאני קורא לך לבוא לדבר איתי זה כי אני אוהב אותך. אני רוצה למחול לך. אני רוצה לתקן לך. אני רוצה שתראה כמה גדול אני, אבל אתה לא בא אליי. אתה בורח למקומות אחרים. יש לי בחור עכשיו בנתניה, מסכן, שני ילדים, עובר גירושים. אני אוהב אותו מאוד, מסכן. מסכן, שבת לפני איזה, שבת, מסכן, נפל לסמים. אמרתי לו, למה כפרה עליך, למה? למה? אמר לי, הרב, זה התאווה שלי, זה, מה אני אעשה? נפלתי לזה. אמרתי, דווקא בנפילה שהם רוצה אותך. אתה יודע כמה אתה מפספס, דבר איתו. עם מי אתה לא מדבר? איתו אתה לא מדבר. אל כולם אתה מדבר, לכולם אתה מספר, למה לא אתה לא מספר? הנה אני אומר לכם, רונן שאולוב יושב פה מולכם. בכל הקושי שלי שעברתי, ולא עברתי מעט, לא עברתי מעט בחיים שלי. ועברתי גם לא מעט קושי. אני רוצה להגיד לכם, המקום הכי בטוח שהיה לי, המקום שהכי ניחם אותי, זה ההתבודדות עם השם. אתה הולך לקדוש ברוך הוא, אתה מבוכה לו, מתפלל אליו, אתה לא יודע איך, פתאום יוצאים לך מילים שלא חשבת. אתה פתאום מתפרק, מתחיל לבכות, לבד עם עצמך. אם אחר מסתכל לך מהצד, אומר זה משוגע. והקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה נורמלי, אתה שלי. לא משנה מה אתה עובר בחיים, אחי היקר. תזכרו את זה, אשדוד. אם הקדוש ברוך הוא מעביר אותך צרה או צער, זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה, תשמיע לי את הקול שלך. תתחיל לדבר איתי, אני רוצה אותך. בא לי בחור, מסכן. בעבודה כמה מדברים עליו, מלכלכים עליו. אומר לי, הרב, מה אני יכול לעשות? אמרתי, מה אתה יכול לעשות? מה? להרביץ להם יעזור? לשלוח להם עבריינים יעזור? מה, ללכת להגיד עכשיו לאנשים שאני צודק ולהוכיח להם יעזור? מה תעשה? כמה אתה יכול להוכיח שאתה בסדר ולא עשית כלום? כמה אתה יכול להוכיח שהצדק איתך ואתה לא עשית כלום? כמה? כמה שתוכל להסביר? יש מצווה להיות נקי מהשם ומישראל. נו, תסביר. וכמה כאלה שעכשיו כבר הכפישו את השם שלך ואתה לא יכול להסביר להם. אז מה אני עושה, הרב? אמרתי לו, יש לי פתרון אחד בשבילך. לך דבר עם הקדוש ברוך הוא. לך תבכה לו. מי שיש לו ספר השתפכות הנפש, יראה בהקדמה שאין אחד מרבותינו ואבותינו ואמותינו, ראשונים ואחרונים, לא היה אחד שפספס דבר עם הקדוש ברוך הוא. לך דבר איתו. יש לך קושי? לך דבר איתו. עובר עליך משהו? לך דבר איתו. איך אמר לי מישהו, הייתי אצל 40 פסיכולוגים. ובסוף הקשבתי לפסיכולוג הכי טוב. אמרתי לו, מי זה? הוא אומר לי, מלך מלכי המלכים. אין פסיכולוג יותר טוב ממנו. הוא שומע, מאזין, והוא גם עונה. ויש לו את כל הדרכים לענות לך.